טוב, אז ערב טוב. ככה, לבית נתתי את 53-56 אמרנו, אנחנו נעבור גם על 53, גם על 56, ואחרי זה נתקדם עם 57, או 58, סליחה, עם 58. ככה, 53 נתונה רשת חד מופעית, טבעתית למתח נמוך, מזינה צרכנים כפי שמתואר באיור, המתח הנקוב הוא 230 וולט, המוליכים עשויים נחושת 1/57, היגב אשראי 0.25, אורך הקווים נתון לנו בזה, שנתון לנו בעצם, שפה זה 30, פה זה 10, פה 15 ופה 15. אוקיי? נתונים גם הצרכנים האלה. באלף אנחנו צריכים לחשב את הזרמים פעילים ועיוורים, כלומר קרטזי, בכל קטעי הרשת. ב' על סמך תוצאה של סעיף א', באיזה נקודה המתח הכי נמוך, כלומר מפל המתח הוא המרבי, עבור הנקודה הזאת גם תקבע את השטח חתך האחיד, כדי כאשר נתון גם שדלטה U באחוזים זה עד 4%, כלומר דלטה U מקס 4%. זה בסעיף ב', וסעיף ג' על סמך התוצאות של סעיף ב', תבחר את גם משיקולי המסע לפי טבלה נתונה, לבחור את שטחי חתך בכל קטע, נראה את זה בהמשך. אז ככה, קודם כל, סעיף א', אנחנו צריכים לחשב את הזרמים בקטעים, אנחנו פותחים את הטבעת, היא תראה ככה כשאנחנו נפתח אותה, זה לא משנה אם פה אני רושם את הטאג, או פה שאני רושם את הטאג, זה לא ממש לא משנה, העיקר שהתוצאות שלכם יתאימו לסרטוט שלכם, זה ממש לא משנה איפה אתם שמים את ה-A טאג או A, או שאתם יכולים A ו-O, או מה שאתם רוצים, אתם יכולים להשתמש, זה לא משנה. כמובן שאנחנו צריכים לתת זוויות, הזוויות פה יצא מינוס 31.78 מעלות, פה זה 0 מעלות, ופה זה מינוס 5.126 מעלות. קשה להבין מהסרטוט, לא קשה להבין, לא מצוין בסרטוט שהצרכנים הם אשראיים, אבל כאשר לא נתון, אז מניחים שהצרכנים אשראיים. אוקיי? כן, אבל עד כמה שאנחנו יודעים, זרמים זה תמיד אשראי. לא נכון. אלא אם כן הוא מוכר משהו. אמרנו, זה מה שאני אומר, נניח צרכנים אשראיים. למה אני מניח צרכנים אשראיים? כי כמעט כל הזמן זה אשראי, אוקיי? רוב המכונות או הצרכנים עצמם שקיימים בשוק הם אשראיים, הם לא קיבולים. אוקיי? אז לכן אנחנו על פי רוב מניחים שהתכוונו לאשראי ולא לקיבולי. בדרך כלל כשהם מתכוונים לקיבולי לא מפספסים את הסימון, אלא מציינים שזה קיבולי. ואז אנחנו הולכים לפי עמוד. איזה עמוד? 67, יפה מאוד שקפצתם על התוצאה. אנחנו עושים בעצם את נוסחת המומנטים, הנוסחה שבעצם לפיה אנחנו נמצא את הזה. עכשיו רגע, עד לכאן אני רוצה להבין יקיר, ויקיר בלבד בבקשה,
האם יש משהו שהוא לא מובן? לא, עד מצוין. לכאן. בסדר. עד לכאן ככה עשית, ככה ניסית? כן, אבל אני אגיד לך מה הבעיה, שאני עכשיו יודע איפה הטעות שלי הייתה. שאז אמרת ברגע שאנחנו מציבים את זה בצורה כזו, צריכים לשים את זה בסוגריים. אוקיי. נכון אם אני לא טועה? מה לשים בסוגריים? כאילו אם אני לוקח את ה-10.18 בזווית מינוס 31, אני צריך לשים את זה כביכול בסוגריים, כי זה לא הצורה האמיתית שלו, שלא יודע, אני לא יודע, התערבבתי לגמרי. בואו נפתור ואז נראה מה העניינים. בסדר? עכשיו, בעצם אם אני עושה, אני אומר, אני מתחיל, אני התחלתי מ-A ל-D, ולפי נוסחת המומנטים הוא שווה לנו ל-ID, כפול האורך מ-D עד ל-A tag, ועוד IC כפול האורך מ-C ל-A tag, ועוד IB כפול האורך מ-B ל-A tag. כל הדבר הזה, חלקי האורך הכולל של הטבעת. אם אנחנו נציב את הכל, כמובן שהכל אלה הם גודל וזווית, אז יש לנו ויהיה לנו פה בעצם הצבה קצת ארוכה, יש לנו 10-18 בזווית מינוס 31.78 כפול את המרחקים, אם זה התכוונת את המרחקים, זה לא משנה כרגע עכשיו אם אני שם פה זווית מינוס או פלוס, אם אני שם את זה אם אני שמתי במחשבון, הקלדתי 10-18 בזווית, התחלתי זווית, אם אני רשמתי פה מינוס, את המינוס הזה אני צריך להשתמש לפי המינוס שנמצא כאילו למעלה, המינוס בסוגריים, לא המינוס שמעל השווה. המינוס שמעל השווה, אל תשתמשו בו כמינוס של מספרים, כאילו כמספרים שליליים, המחשבון לא תמיד אוכל את זה טוב, אוקיי? זה לא תמיד מסתדר. אבל את המרחקים פה, עכשיו, מחשבון, אם אני השתמשתי, רשמתי פה מינוס, עד שאני לא אסיים לרשום משהו ואני אעשה פעולת חשבונית אחרת, כמו כפול, אז הוא מבחינתו רואה את זה כזווית. מינוס 31, אני לא צריך לשים שום דבר פה בסוגריים. אבל ברגע שעשיתי את הכפול, אני מכפיל אותו בכל האורך. אז אם אני לא עשיתי את החישוב הזה של האורך, שזה 10 ועוד 15 ועוד 15, סך הכל 40, ואני עושה כפול 40 ישר, אלא אני רושם פה עכשיו 10 ועוד 15 ועוד 15, אני צריך את זה להכניס בתוך סוגריים. אתה מבין? את זה אני צריך להכניס בתוך סוגריים. והסיבה שאני מכניס בתוך סוגריים, כי 10 ועוד 15 ועוד 15 זה חיבור. וכפל קודם לחיבור. אבל אני רוצה קודם כל שהמחשבון יעשה את החיבור, לכן אני שם את זה בסוגריים. אוקיי? ועוד, 17, זווית 0 לא צריך לכתוב, כפול 15 ועוד 15, ועוד 15 בזווית מינוס 5, 126, כפול, פה כבר לא צריך כי יש לי רק 1, 15. לחלק, גם במכנה אני לא צריך כי אין לי שום הכפלה, שום דבר, יש לי חיבור חיסור, אז אני עושה 30 ועוד 10 ועוד 15. סך הכל 70. במחשבון לי יצא, ואני מתאר לעצמי שיצא לי בסדר, יצא לי 15.431 מינוס 3.35 J, 351 J, שזה גם יצא 15.791 בזווית מינוס 12.8.
2.5. אוקיי? אז בעצם פה יצא לנו בקטע הזה, מה שביקשו, 15. נקודה. לא יצא משהו אחר. מה אתה אומר? יצא לו משהו אחר? אתה בטוח? לי יצא אותו דבר. אתה בטוח. אני השוויתי את התוצאות שלי איתו, והכל היה בסדר. לי יצא כמו שלך בדיוק. לי יצא שה-IA 25.161. אני עשיתי אבל הפוך. אז תהפוך, עשית הפוך. השני, אז זה הסופי. כן, כן. אוקיי. ניקח לנו כמובן צומת D. יש לנו פה את I, AD, I, DC ו-ID. I, AD שווה ל-I, DC ועוד I, D, את ה-ID אני מעביר לכאן, ואז אני מקבל ש-I, DC שווה ל-I, AD מינוס I, D, שבמקרה שלנו זה 15, מה שיצאנו פה 15.791 בזווית. פחות 17 אמרתי ועשיתי 15. שווה, מה שלי יצא פה, סליחה, 10.18 בזווית מינוס 31.78. יצא לי ש-I, DC הוא 6.788, מינוס 2.01. J, שזה 0.707 בזווית, לא מינוס, סליחה, 16.524 אמפר. נעבור לצומת C. צומת C שלנו אומרת ככה, יש לנו I, סליחה, יש לנו I, BC, I, C, ו-I, נו מה יהיה? I, DC. אנחנו אומרים ש-I DC ועוד I BC שווה I C. מעבירים את זה לכאן, זה ש-I BC שווה ל-I C מינוס I DC. שבע עשרה פחות 707 בזווית 16.524. לי יצא פה 10.221 מינוס 2.011 J, שזה גם 10.417 בזווית מינוס 11.13.
שנייה, סליחה, זה פלוס. זה פלוס. לא, זה משהו פה לא יסתדר לי. זה פלוס. 0, 1, 1, J. שזה גם, אמרנו 7, 0, 7 אמפר. זה לסעיף ג' אנחנו נצטרך. ואמרנו 10.417 אמפר. פה בהתחלה אמרנו שיוצא לנו 15.71 אמפר. ואז האחרון שלנו, נכתוב אותו פה, צומת B, יש לנו ככה, נקודה B, I, BC יוצא, גם I, B יוצא, אנחנו נשארים עם I, A tag, B שנכנס. אז יש לנו I, A tag, B שווה ל-I, B פלוס I, BC, שהוא שווה לנו, לא שמתי לכולם, לא נורא, 15, בזווית מינוס 5/126, קובי, אתה רואה, אתה לא הדיסלקט היחידי. אני אומר משהו וכותב משהו אחר לגמרי. זה, ועוד 10. ועוד 10. 417. זווית. זה יצא. 25. 161. פחות 3.351 J. שזה גם 25.383. בזווית 7, 5, 8, 6 פר, כמו שאמרנו, אז בעצם התשובות שלנו הן 1, מה שאני רשמתי למעלה, 1, שתיים, 3, 4. זה בעצם מה שביקשו בסעיף א'. רציתי לציין שכל זה סעיף א'. אני יודע מה הבעיה שלי. כן. הצמתים, כאילו, לדעת שכאילו, שסתם דוגמה ABC פלוס IB, זה נותן לך, זה קל, זה בסדר, אתה מבין שזה זה ועוד זה נותן לך את IB, אבל למשל כמו בצומת של C, אני חושב, נו. שלדעת שכאילו... בגלל זה אני עושה את זה לפי כללים, אוקיי? מצייר את הצומת, שם את החצים, נותן שמות, רושם בצד אחד של השוויון, כל הזרמים שנכנסים, בצד שני של השוויון, כל הזרמים שיוצאים, אוקיי?
אחר כך אני שואל את עצמי, את מי אני צריך? אני צריך את DC, אז אני מעביר את זה לכאן, קיבלתי את המשוואה שאני צריך. אני שואל את עצמי פה, מי אני צריך? אני צריך את זה, מעביר את זה לפה. אני שואל את עצמי, פה, מי אני צריך? צריך את זה, אין לי את מי להעביר. אוקיי? בדרך כלל זה ככה. לעתים יש לנו מצבים או כאן השתנה הכיוון, או שכאן השתנה הכיוון, ואז אנחנו מקבלים, אנחנו צריכים לעשות, המשוואות הן קצת שונות, אוקיי? רק בצומת האמצעית, ב-BC. אבל כעיקרון, בדרך כלל זה תמיד יוצא בסופו של דבר אותן המשוואות. אבל לא לקחת את זה בחשבון, תמיד תעשו את שלושת השלבים האלה, לצייר את הצומת, לרשום את המשוואה, נכנס ויוצא, להעביר את מי שצריך ואז להציב. תעשה את זה מבלי לדלג על הסרטוטים, ומבלי לדלג על המשוואה, ומבלי לדלג על הכל, נעשה את זה בצורה שיטתית, ומה לעשות יבשה, אוקיי? נעשות את זה כאילו בצורה, בלי לחשוב הרבה. נעשות את זה בצורה יבשה. א', ב', ג', ד', א', ב', ג', ד', רק ככה זה עובד. אוקיי, זה המון, שים לב, זה המון אינפורמציה, המון לכתוב לסעיף אחד, זה המון לכתוב. כן. ובגלל שאתה כותב המון, וזוויות, וקרטזי, ופולרי, וקפצתי מפה, וקפצתי לשם, זה צריך, אם אתה עושה את זה, אתה מנסה לקצר מקומות, אתה מאבד את הראש מהמון. לכן, אני לא ממליץ לקצר בשום מקום, אלא לעשות פשוט, א', את כל הדרך תמיד. אוקיי? יש לי חבר טוב שלומד שנה א' בתורת החשמל, אני פעם בשבוע שהוא בא למשרד, יושב, אני עובר איתו על כמה דברים, ומה לעשות, כל פעם הוא מקצר, ואני אומר לו, כל פעם שאתה מקצר, תראה, אם אתה היית עושה פה את השלב הזה, תעשה, וואלה זה ברור. לא לקצר. זה מתחיל משנה א' זה צריך להתחיל. לא לקצר, לסרט את כל השלבים. בסדר? כן. כן, אין בעיה. אני אעשה את זה בדרך קצת שונה. הייתי מעדיף לעשות את זה בדרך שלך, כי היא יותר מסודרת, רק אני לא הבנתי איך אתה מעביר, מה אתה מעביר. אני באותו עניין כמו יקיר. בוא ניקח דוגמת האדום הזה, אוקיי? אוקיי. יפה. IAD שווה IDC, סליחה, ועוד ID. אוקיי? מכירים? נכון? זה בסדר? אני הסתכלתי עכשיו, אני לקחתי את הצומת, אוקיי, לקחתי את הצומת, בצומת יש לי את החץ הזה נכנס, החץ הזה יוצא, והחץ הזה יוצא. צחי, בסדר? כן. יפה. אז המשוואה מתאימה. לפי זה אני רושם את המשוואה, פה אין טריקים, זה פשוט לעשות נכון ולרשום בצד אחד של המשוואה. נכנס, סיגמה, I, נכנס, שווה לסיגמה I יוצא. אוקיי? זה כל הנכנסים, רק AD נכנס, ו-DC ו-D יוצאים. בסדר? עכשיו, כשאני רושם את זה בצורה הזו, אני שואל עכשיו את עצמי, אוקיי, מי יש לי ומי אני צריך? AD יש לי. DC זה מי שאני מחפש. D יש לי, נתון לי. אז אני עכשיו, הנושא של הנוסחה שלי צריך להיות DC. מה אני צריך לעשות בשביל ש-DC יישאר הנושא של הנוסחה שלי? הוא צריך להישאר לבד בצד של השוויון. זאת אומרת שה-D הזה צריך לעבור לצד השני של השוויון. איך מעבירים אותו? איך אני מעביר אותו לצד שני של השוויון? אני מסתכל מה היחס שלו כלפי DC. היחס שלו כלפי DC הוא חיבור. לכן מה שאני עושה לו, אני עושה לו את הפעולה ההפוכה, חיסור. אני עושה חיסור, בחיסור אני בעצם העברתי. ואז כעיקרון מה שיש לי, אני עושה את הפעולה הזאת על שתי צידי השוויון. יש לי I, AD, מינוס ID, הבנתי אותך, הבנתי. מינוס ID, שווה
ל-I DC, תן לי לרשום את זה עד הסוף, אוקיי? פלוס I D מינוס ID. זה בעצם השלב שאנחנו מדרגים עליו תמיד, שאנחנו כעיקרון עושים אותו במוח. זה וזה מצטמצם, פלוס מינוס מצטמצם, ואז אני נשארתי עם המשוואה הזאת, שאותה אני רושם בצורה של מראה ID שווה ל-IDC, סליחה, שווה ל-IAD פחות ID. ואז מציב ופותר. הבנת? אבל כעיקרון, זה השיטה המתמטית הפשוטה, הבסיסית, יותר נכון, לא הפשוטה, הבסיסית של פתרון משוואה בנעלם אחד, או כמה נעלמים, זה לא משנה, לסדר את המשוואות, עושים את אותה הפעולה על שתי צידי המשוואה, וככה אני מעביר מאגף לאגף, ככה זה הצורה. אוקיי? שאלות? שאפשר להתקדם עם סעיף ב'. כן. סבבה, נתקדם עם סעיף ב'. תודה רבה. זה מצוין. עכשיו אני מבין את כל איפה אני טעיתי. בסדר גמור, אם היה צריך להסביר קצת יותר, סבבה. אין בעיה. שוב פעם, אני בדרך כלל לא לוקח את זה כמובן מאליו, יש דברים שאני לוקח כמובן מאליו שיודעים אותו במתמטיקה. עכשיו, אני יודע שאת הדבר הזה לא יודעים אותו, לא זוכרים אותו, זה לא שלא יודעים אותו, לא זוכרים שעושים אותו. לא זוכרים בפירוט, שזה מה שאנחנו עושים במתמטיקה. ולכן בדרך כלל אני אומר אותו, אני זוכר בשיעור הראשון שאני עברתי על הכללים האלה. אבל עברתי עליהם די בחטף, וצריך מדי פעם להזכיר אותם. לא כולם קולטים את זה, לא כולם זוכרים את זה. אז אם מדי פעם אתם לא זוכרים איך אני עושה, מה אני עושה, תגידו לי, תשאלו אותי, כי לפעמים אני רץ, אני יכול לרוץ עם המתמטיקה רחוק, ופתאום להבין שאני לבד באוטובוס. טוב, סעיף ב'. סעיף ב', שימו לב, אומרים לנו, דלטה U היא 4%, אוקיי? מה צריך להיות שטח חתך האחיד בשביל זה, ואיפה יש לי את המתח הכי נמוך, ומהו המתח הכי נמוך. אני חושב שבשביל סעיף ב' אני אמחוק בכלל את הכל, ואז אני אתחיל את סעיף ב', כי זה לא יכול להישאר. תגידו לי, אם סיימתם להעתיק את כל זה, למרות שאני שולח לכם את זה בסוף השיעור, תגידו לי אם סיימתם להעתיק, או שאתם רוצים שאני אשאיר את זה משהו שעוד לא נמחוק. אני מקבל את שתיקתכם מה זאת אומרת? סיימנו מזמן. בסדר גמור. אחלה. לגבי סעיף ב', כן. אם אנחנו יודעים ש-C זה מפל המתח... אני גם את ב', אני אסביר את זה יותר לעומק, כי נראה לי שאני לא התעמקתי בזה בהתחלה, בתחילת הנושא, לא התעמקתי בזה מספיק, ואז נראה לי שאני באיפשהו פספסתי חלק מכם, אז אני רוצה להסביר אותם. השאלה שלי, אם זה בסדר שאני לוקח, נגיד, או מקטע ימני, או מקטע שמאלי. זה לא משנה, אחד מהם, כן. התשובה תיתן לי אותה תשובה. כן. עכשיו, לצורך העניין, אם זה היה B, אז עדיף לקחת את הימני כי הוא הכי קצר. נכון, כי הוא רק קטע אחד, מאשר לקחת 3 קטעים. אוקיי? יפה. אז סעיף ב' אנחנו ככה. אנחנו באים ואומרים, קודם כל אנחנו אומרים ככה. ניתן לראות, אני אומר עכשיו את כל ההסבר, שבנקודה C,
הזרם ברשת משנה כיוון, סוגריים, כלומר, כל הזרמים בצומת לא כל הזרמים בצומת, אלא הזרמים ברשת נכנסים לנקודה זו. לכן, בנקודה זו, המתח ברשת יהיה הנמוך ביותר, סוגריים, מפל המתח מהמקור ועד לנקודה זו יהיה הגבוה ביותר. אוקיי, אם יש לי שם את המתח הכי נמוך, אז נפל לי הכי הרבה מתח לנקודה הזאת. את הדבר הזה, כולם מבינים אותו, מה שאני עכשיו רשמתי? אבל אני לא שמתי לב בחישובים של נקודה C, תסתכל עכשיו על הציור פה. למה נשארתי? אני נשארתי את הסרטוט פה. שים לב בסרטוט, החץ הזה נכנס לכאן? כן. החץ הזה נכנס, יש לי זרם שנקרא DC, מ-D ל-C ומ-B ל-C. מה שמעניין אותי זה הרשת, לא הצרכנים, מעניין אותי עכשיו הרשת. אוקיי. הזרמים ברשת הם זורמים מ-D ל-C ומ-B ל-C. זאת אומרת, אם אני מסתכל עכשיו על החצים, בנקודה C, החצים משנים כיוון. או, כמו שאמרנו, הם נכנסים לנקודה הזאת. לא, הנקודה הזאת נקראת נקודת השפך, או איך שקוראים לזה, יש כל מיני שמות לנקודה הזאת, אבל זו הנקודה שבה האנרגיה, כל האנרגיה זורמת לנקודה הזאת. נדב, אני לא שומע אותך טוב, נדב. עכשיו, ואחרים? זה נשמע מאוד חלש. או חלש, פתאום שומעים חלש. חלש. פתאום חלש? עכשיו בסדר, עכשיו בסדר. אוקיי, יכול להיות נתתי מכה למיקרופון. צריך לירוק על המיקרופון. 1, 2, 3. הבנת, יקיר? כן. אוקיי, לפי הסרטוט אני מדבר. לא לפי אם אני אסתכל עכשיו על כל החישובים, אני מאבד כיוון. בגלל זה אני מסרטט... אני הבנתי עד עכשיו מכל הסרטוטים, כאילו שכל החצים שמופנים לאותה נקודה, זה המתח הכי נמוך, כי אני שם לב בכל הסרטוטים עד עכשיו שעשינו, סבבה. כן. בסדר? יפה. אז לכן, אני בסעיף ב', אני צריך לראות, לחשב לנקודה הזאת, לפי הנקודה הזאת. אוקיי? עכשיו, המפל מתח הוא מהמקור עד לנקודה הזאת. המקור שלי נמצא גם בנקודה A תג וגם בנקודה A. אוקיי? זאת אומרת שאם אני רוצה לחשב את מפל המתח עד הנקודה הזאת, אני צריך או מכיוון A ל-C, או מכיוון A תג ל-C. אני לא יכול לעשות משתי הצדדים. אוקיי? אז אני בחרתי מהכיוון הזה, מהכיוון של A ל-C, אוקיי? מהכיוון של A, ולכן אני בא ואני אומר, נחשב את מפל המתח מכיוון A. אוקיי, ואז אני בעצם, מה יש לי? מה שיש לי, יש לי רק את הרשת הזאת. יש לי פה A. זה A תג, טל, A תג, לא? אני רוצה מ-A. אוקיי. אוקיי, A, D ו-C. שמה יש לי ביניהם? יש לי פה
15.131 מינוס 351, אוקיי? ופה יש לי 25.161 מינוס 3.351J. אבל אתה לא משתמש רק בממשי? למה 25? זה היית... לא, סליחה, הלכתי לצד השני, סליחה. המוח שלי, וואי. 6.78778 פלוס 2.011J. אוקיי? זה מה אני לא משתמש רק בממשי, למי ששאל. למה אני לא משתמש? לא הבנתי, לחישוב אתה משתמש. מה לחישוב? לחישוב אני לא משתמש רק בממשי. לא, את הדלטה UR. לדלטה UR אני צריך את הריאקטיבי. לדלטה U אני צריך את האקטיבי. לדלטה UA. כן. אוקיי? פה יש לי 30 מטר, ופה יש לי 10 מטר. עכשיו, אנחנו עדיין נשארנו עם אותם נתונים, 230 וכן הלאה. את זה אני מחשב עכשיו לפי, אני לא צריך לרשום פה אפילו גם מה הצרכנים שלי, כי יש לי כבר את הזרמים בקווים. אוקיי? יש לי כבר את הזרמים בקווים, אני לא צריך לחשב. אני בא ואני אומר ככה. סליחה, תנו לי להפוך את הדף שלי פה. כמובן, לפי עמוד 20. אני מתחיל מדלטה UR. אני מזכיר לכם שיש לנו רשת חד מופעית ויש לנו זרמי קטעים. אוקיי? אז לפי זרמי קטעים ורשת חד מופעית, הדלטה UR שלי שווה ל-x0 לחלק ל-10 U נומינל כפול סיגמה I R של קטע מסוים כפול אורך הקטע. אני מזכיר לכם שב-IR הוא כוכבית, צריך להפוך לו סימן. נהפוך לו סימן, ומה שנציב את הכל, ומה שאנחנו קוראים זה 0.25 לחלק ל-10 כפול 230 כפול פתח סוגריים 3.351 כפול 30 פחות 2.011 כפול 10. עוז, עכשיו אתה מבין למה אני בחרתי מהצד הזה? כן, עכשיו כן. אוקיי. שימו לב, אנחנו צריכים להפוך, לכן, פה יש לי חלק ריאקטיבי שלילי, פה אני מציב אותו חיובי, פה יש לי חלק ריאקטיבי חיובי, מציב אותו פה שלילי, הופך לו סימן. אוקיי? מקבל שהדלטה UR שלי, באחוזים כמובן, שווה משהו מאוד מאוד זניח, כמה שאני זוכר. 8.741 כפול 10 במינוס 3%. זה זניח, אבל נעשה את זה. דלטה UA שווה לי ל-4, פחות מה שיצא לי פה. סליחה, דלטה UA שווה לי לדלטה U, פחות דלטה UR שעכשיו חישב, שזה ה-4 פחות 8.741 10 מינוס 3, זה יוצא לי 3.991%. אוקיי, אם אני ממש, מה שנקרא, מתעקש. לוקח את זה, והולך לנוסחה של A אחיד, הוא שווה ל-200 רו
לחלק לדלטה UA, כפול U נומינל, כפול סיגמה, I, A של קטע מסוים, כפול אורך הקטע. 200 כפול 1 חלקי 57 לחלק 3,991 כפול 230, פתח סוגריים, עכשיו יש לנו 15, 131 כפול 30, 6, 7, 7, 8 כפול 10, יוצא לנו פה 2.028 מילימטר בריבוע. אוקיי? וזאת התשובה אחת שביקשו מאיתנו. דבר נוסף שביקשו מאיתנו זה לחשב מה המתח בנקודה הזאת. אז איך זה נכון או שלא? כבר על סמך זה, באיזה נקודה המתח הנמוך, ומה השטח החתך, לא ביקשו להגיד מה המתח, סליחה. זהו זה. לא, רק שטח החתך. אז זה, קבענו, ניתן לראות שבנקודה C הזה בלה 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 בלה, לכן בנקודה הזאת היא המתח הכי נמוך, נחשב מפה למתח מהכיוון, בלה בלה בלה, והגענו לכאן. לא את מפה למתח, את שטח החתך. צריכים לזה לא. יאללה, סעיף ג' יש לי כמה... כבר אנחנו נגיע לסעיף ג'. אוקיי, יקיר, צחי, האם סעיף ב' מובן? אצלי לי יש שאלה. מובן. אוקיי, מובן, אורגרין, יאללה. קצת אחורה, בתחילה של הסעיף, כן. שקבענו את הנקודה, מה שלא היה ברור במה שרשמת, בגלל הכיוונים, אז הנקודה C, זה בגלל הכיוונים שאנחנו קבענו, או בגלל שהוא 17 אמפר? סעיף ב', אנחנו כבר יודעים שהכיוונים שאנחנו קבענו הם אמיתיים. אז בגלל שאנחנו יודעים שהם אמיתיים, אז זה הנקודה. נכון. זה לא בגלל שקבענו, לא בגלל שקבענו. תראה, לא. לפי מה שקבעת אתה לא יכול לקבוע שום דבר. אחרי שחישבת וראית שכל הקטעים הממשיים שלך יצאו חיוביים, זאת אומרת שהסימנים שאתה סימנת הם נכונים. ועכשיו, אם אני מסתכל על הסימנים שאני כבר יודע שהם נכונים, אני רואה שהם זורמים לנקודה. אוקיי, מובן, תודה. אחלה. אז עכשיו אנחנו נלך לסעיף ג'. איזה צבע, תחלת לא עשינו היום. בסעיף ג' נתון לנו ככה. נתונה לנו הטבלה הזאת שאומרת לנו, סעיף ג', נתונה לנו טבלה כזאת שאומרת לנו, יש לנו A ויש לנו את הזרם שמותר להזרים. אז יש לנו 1.5, 4 ו-6. פה זה 38, 29, 22, 14. 16, לא 14. 16? צודק, סליחה, 16. אוקיי? עכשיו, שימו לב. סעיף ג' אומר לנו, על סמך התוצאה של סעיף ב'. מה זה תוצאה של סעיף ב'? אני צריך להיות לפחות 2.028. אוקיי? לפחות 2.028 מילימטר. זה התוצאה של סעיף ב'. ושיקולי העמסת מוליכים שנתונים בטבלה הזאת. קבע מה שאת השטח החתך התקני של המוליכים, כמובן בכל אחד מהקטעים, או לכולם. עכשיו,
אף אחד לא אמר לי פה אם אני צריך בכל אחד מהקטעים או בכולם. אז אני יכול לבוא ולהגיד, אף אחד לא אמר לי שום דבר, לכן אני מסתכל על סעיף ב', וסעיף ב' אומר לי שטח חתך אחיד, שטח חתך אחיד, אז אני יכול להגיד בו גם כן, שטח חתך האחיד ייקבע לפי הזרם הגבוה ביותר. אני מסתכל על הזרם רק על הערך הפולרי שלי, רק על הערך, בלי הזווית. אני מסתכל הכי גבוה פה, 25, 25 אני צריך בשבילו 4 מילימטר מרובע, יותר גדול מ2, תקין. אני אומר, שטח חתך אחיד, 4 מילימטר. או אני יכול לבוא ולהסתכל עכשיו על כל הקטעים ולהגיד מה שטח חתך יהיה בקטע הזה, מה בקטע הזה, מה בקטע הזה ומה בקטע הזה, בכל 4 הקטעים. אוקיי? טל. כן. דימה רשם על כל הקטעים 2.5. אני יודע מה דימה רשם, אני עוד לא... כשאני אסיים את סעיף ג', אם יהיה לך שאלות, אני יודע כבר מה השאלות שלכם. אם יהיה לכם שאלות, אז אני נשאל, אוקיי? עכשיו, דימה לא רשם על כל הקטעים 2.5, דימה רשם על AD, DC ו-BC, הוא רשם 2.5, ועל A-Tag ועל איפה שה-25 הוא רשם 4. הוא לא רשם על כל הקטעים. בסדר, אבל אם אתה מסתכל על כל החישובים לפי אמפראז' נו. אתה יכול לצמצם ל-1.5. למה? כי יש לך פה מקטע של 7 אמפר, סתם דוגמה. אוקיי, יפה מאוד. נכון מאוד. אבל מה מצאת? מה מצאת? שוב פעם, על סמך סעיף ב'. מה סמך סעיף? סמך סעיף ב'? על סמך סעיף ב', אתה על 2. על סמך סעיף ב', אמרת, סעיף ב', מה מצאתי? לפי סעיף ב', A מינימום הוא 2.028 מילימטר. מכאן יוצא שקודם כל מחקתי את זה. אין לי אותו, 1.5. לא יכול להיות, 1.5 קטן. אני צריך להיות לפחות 2.028. אוקיי? עכשיו הבנתי, כי זה השטח החתך האחיד שלנו. יפה מאוד. לא, זה השטח החתך. בשטח החתך האחיד אני מצאתי את המינימום שאני צריך. בשביל לשמור על מפל מתח. הרי איפה המפל מתח שלי הולך? נקודה C. ה-707 זה מוביל לנקודה C, וגם ה-10 הזה מוביל לנקודה C. אוקיי? אז אני לא יכול לשנות. הבנתי. יפה. עכשיו, אז כמו שאמרתי, אם אנחנו היינו צריכים לקבוע שטח חתך אחיד גם כאן, היינו לוקחים את הזרם הגבוה ביותר, ולפיו היינו אומרים 4 מילימטר מרובע. אבל זה לא מה לפי דימה זה לא מה שביקשו, אלא ביקשו בכל אחד מהקטעים, לכן אנחנו אומרים בכל אחד מהקטעים אני צריך לפי זה, זאת אומרת, אני צריך לפחות 2 מילימטר מרובע, אז אם אני מסתכל עכשיו בקטע A ל-D, לפי מה שאני סימנתי, יש לי 15.79, זה פחות מה-22 שה-2.5 שלי יכול להחזיק, אוקיי, לפי סעיף ב' זה, כלומר, 2.5 מילימטר בריבוע. זה המינימום שלנו. אוקיי? המינימום שלנו הוא 2.5. 2.5 מתאים ל-15.79, הוא מתאים לי ל-7.07, הוא מתאים לי ל-10.4, אבל הוא לא מתאים לי ל-25. 25 אני כבר צריך לעלות ל-4. אז אני אומר, לפי הזרמים בקטעים A, D, D, C, C, A, B, C, שטח החתך המתאים הינו A, AD,
שווה ל-A DC שווה ל-A BC שווה 2.5 מילימטר מרובע. ולעומת זאת, לפי הזרם בקטע A תג D, A תג B, סליחה, לא D, A תג B, הוא יהיה שווה 4 מילימטר מרובע. כן? נסתכל פה, יש לי 25 קטן מ-29, מתאים לי. 10 קטן מ-22 מתאים לי, 7 קטן מ-22 מתאים לי, 15 קטן מ-22 מתאים לי. שאלות. נדב, טל, סליחה. הכל בסדר. למה פסלת את ה-4 מילימטר בריבוע? זה גם לא תשובה פסלתי. נכונה או ש... יכולתי להגיד, שמע, אני אומר, אף אחד לא אמר לי אם אני צריך אחיד או לא אחיד. יכולתי, הכי פשוט היה לבוא ולהגיד, סעיף ב' ראינו שצריך אחיד, האחיד שאנחנו רואים פה ילך לפי הזרם הגבוה ביותר, 4 מילימטר מרובע, סגרנו עניין. אוקיי. אני רק הסברתי פה גם את מה שדימה עשה. דימה עשה בכל אחד מהקטעים. אז בכל אחד מהקטעים אתה צריך לפחות 2, זאת אומרת 2.5. 2.5 יכול להזרים 22 אמפר, רק שלושת הקטעים עם הזרמים הנמוכים מתאים. בקטע של ה-15 מטר, A תג ל-B, זה לא מתאים, לכן היינו צריכים לעלות בשטר חתך 4, שיש מותר להזרים בו 29 אמפר, כלומר 25 מתאים, וזה השטר החתך המתאים לקטע זה. תודה, טל. אחלה. עוד שאלות או שאפשר לעבור ל-56? הלאה, תן בראש, טל. 3, 4 ו... טל. כן! באנו עליך בדקה ה-90. תגיד לי, של הדלטה UR בסוגריים. בנוסחה של הדלטה UR בסוגריים, למה עשית בפנים 3.3 בדיוק שמה, מינוס שם? שאלה טובה, שלמרות שנתתי לה את התשובה, אני אתן אותה עוד פעם. בבקשה, תנו לי לענות. שימו לב, בתוך הסוגריים מבטא לי את הסיגמה. הסיגמה שלי אומרת I, R של קטע מסוים, כפול אורך אותו הקטע. אבל ב-IR אני צריך להציב, בגלל שאנחנו בזרמים, מציבים אותו בסימן הפוך. 3.35 הוא במינוס, מציב אותו בפלוס, כפול האורך שלו, 30. 2.011 בקטע הזה הוא בפלוס, מציב אותו במינוס, כפול 10 האורך של הקטע. האם מובן? בן סימון וטל לוי. או שזה רק בן סימון. טל, יש לי שאלה. כן, דוד. אני... רואה שאתה כל הזמן מתחזק. עם המיקרופון, יש לי בעיה, כל מיני בעיות עם הפלאפון, לא יודע מה, לא משנה. השאלה זה בנוסחאות עמוד 20. כן. עם הכוכבית הזה לדלטה UR. הדלטה UR עם הכוכבית. אוקיי. בכל הנוסחאות צריך להוסיף לו את הכוכבית? לא, רק בעמודה של דלטה UR. אז 4, זאת אומרת 4. לא ל4, ורק באלה של הזרמים. זאת אומרת, הראשון והשלישי. אז רק 2. רק הראשון והשלישי. הבנתי, להוסיף לו את הכוכב הזה, אוקיי. כן, בסדר? שזה אומר שלהפוך את הסימן של הערך שאנחנו... כן, סבבה, אין בעיה, תודה. עוד שאלות? אז יאללה, נעבור לתרגיל 56. טוב. עמוד 77, שאלה 56.
אומרים לנו כך. יש לנו פה איזושהי רשת שהיא נתונה, עם כל מיני צרכנים. קשה מאוד זה להבין שזה אשראי, אוקיי? זה יותר נכון, מה שכתוב שם זה לא אשראי אלא מפגר. מפגר, בדיוק. קשה קצת להבין את זה, אבל זה מה שרשום שם, ולכן אנחנו עם זה צריך להתקדם, מה שנקרא. יש לנו כאן בעצם, אם אני אצטט את זה רגע, זה מסורטט ככה בצורה הזאת. כאילו 4 פסי צבירה, ואומרים לי שמפה נכנס אוקיי, אז אני פותח את זה, בעצם פותח את זה בצורה של A, D, כמו שעשיתי קודם, C, B ו-A tag. אוקיי, ככה אני רגיל, זה לא ממש משנה אם קראנו פה A tag או A tag פה, זה לא ממש משנה. מה שאומר לנו פה, הוא אומר, נתונה רשת הבעתית תלת פאזית שמזינה, שמוזנת בנקודה A, האימפדנסים של הקטעים נתונים, וכן כל הזרמים בנקודות B, C ו-D. מצוינים באיור, מה שמצוין לנו בעצם זה, שפה יש לנו 70 עם 1, פה יש לנו 60 עם 0.8, שזה מינוס 36.87 מעלות, פה יש לנו 50 עם 0.9, שזה מינוס 25.84. פה יש לנו, אומרים לנו 0.2 פלוס 0.1 J, 0.2 פלוס 0.1 J, 0.4 פלוס 0.2 J ו-0.3 פלוס 0.15 J. יפה מאוד. עכשיו, נקבע כמובן שרירותית את הזרמים בכיוונים האלו. וככה. אחרי שפתחנו את זה, אם אנחנו מסתכלים בעמוד 78, בעמוד 67, אז לפי עמוד 67, בכלל נוסחת המומנטים שלנו אומרת לנו שה-I, AD הזה שאנחנו מחשב, הוא שווה לנו בעצם ל-ID, כפול, פתח סוגריים, ZDC, ועוד ZBC, ועוד ZA tag B, או בקיצור, Z מהנקודה D עד לנקודה A tag. כל ההתנגדות הזאת, כל העקבה הזאת. ואז אומרים לנו שם בהערה, שאם שטח החתך הוא אחיד, וכמובן החומרים אותם חומרים, אז ניתן לצמצם במונה ובמכנה, ניתן לצמצם את הרוב ואת ה-A, ואנחנו נשארים רק עם אורכים. היחס נשאר אותו דבר. אבל כעיקרון ככה הנוסחה מגיעה, אוקיי? I, C, כפול. אתה איפה קראת את מה שקראת? לא יכול לגלות לך. חייב.
בטוח. תן לי רגע לסיים לרשום את המשוואה, ואז... אוקיי. בסדר? אוקיי. עכשיו זה נראה הרבה יותר פשוט. זה נראה הרבה יותר פשוט, אבל זה מהתרגילים שאתה צריך עכשיו להפוך את הדף בשביל לרשום את ההצבה. כי תהיה לך פה הצבה, מה שנקרא, לא מהעולם הזה. זאת אומרת שזה טוטל. אני אומר לך ככה, ליקיר היקר, כמו שאמרתי, בוא נלך לעמוד 67. שים לב, עמוד 67, כתוב לי. כתוב ב', אתה רואה במרכז, באמצע העמוד ב', כתוב? כן. תחת לו כתוב IA שווה ל-I כפול Z ועוד Z ועוד Z, פלוס I כפול Z ועוד Z, פלוס I כפול Z. לחלק ל-Z ועוד Z ועוד Z. שימו לב, כל ה-Z'ים. כל זה עם Z'ים. כן, כן. יחד. ואז אומרים ככה. אומרים לנו, בסופו של דבר, כאשר מתחת לזה יש לך נקודה. כאשר לרשת שטח חתך אחיד, ניצב שטח חתך אחיד, כמובן שגם החומר אותו חומר. אז ניתן להציב רק את האורכים שבקטעים, במקום הרכבות. למה? כי פה, הרי כל Z, ממה מורכב לך Z? Z מורכב לך, בסופו של דבר, מרוב L חלקי A, ועוד X0 כפול L, נכון? כן. עכשיו, זה קבוע אצל כולם. סליחה, זה קבוע אצל כולם. זה קבוע אצל כולם. זאת אומרת שבין ה-Z הזה ל-Z הזה זה מצטמצם, ה-Z הזה ל-Z הזה, כל ה-Z'ים האלה, אני מוציא אותם והם מצטמצמים. בגלל זה נשמרת לי החוקיות, גם רק עם האורכים, כאשר שטח החתך הוא זהה, אחיד, וכמובן שהחומר אותו חומר. ואם אמרו לי, תשמע, החתך החתך הוא אחיד, אבל החומר הוא לא אותו חומר. אין סיכוי כזה, אסור לעשות דבר כזה. לא כאן, אוקיי, אחלה. אסור, זה נוגד את החוק, אסור להשתמש. אוקיי. בגלל זה הוא אפילו לא רושם, בגלל זה הוא אפילו לא רושם את זה, בגלל זה הוא אפילו לא רושם, הוא רושם לך רק שטח חתך אחיד. בסדר? יקיר. אוקיי, איפה זה לא, אני אומר, הוא אפילו לא רושם את זה, הוא אפילו לא רושם את זה, שזה חומר אחיד. הוא רק רושם לך שטח חתך אחיד. כי אתה לא יכול שלא יהיה לך אותו חומר. אוקיי. בסדר? רשת צריכה להיות מורכבת מאותו חומר. מה אני לוקח מה-Z? לא, אתה לוקח את כל ה-Z. את כל ה-Z, גם ה-Z, שים לגם, פה, קו, פה קו. אז למה בחרת עדיין להשתמש בה? פה קו. אין לך אורכים. אין לי אורכים ואין לי שטחי חתך. כן, בסדר. רגע, אני מוציא את ה-Z עם הזווית, ומכניס את זה? לא. הערך מוחלט בלי הזווית? בואו נראה. תנו לי להתקדם, תדעו. לא תתנו לי להתקדם, תשאלו, עוד לפני שעשיתי משהו, לא תדעו. לא אגלה לך. אז I, בואו נראה את ההצבה, I-A-D. ככה אני רשמתי את ההצבה אצלי בספר, אצלי בדף שעשיתי את הפתרון, כדי שאני לא אעכב אתכם. אני אופטימי שאני עושה את הקו הזה לפי דעתי יגיע עד כאן. בואו נעריך אותו לפי דעתי עד לכאן. יש לנו ככה ID 70, פשוט 70. פתח סוגריים. יש לי 0.2 פלוס 0.1J פלוס 0.4 פלוס 0.2J פלוס 0.3 פלוס 0.15 J. סגור סוגריים. ועוד. כל זה היה. הדבר הזה פה. זה Z. DC
הדבר הזה פה זה Z, C ל-B, או BC, והדבר הזה פה זה Z, B ל-A תג. אוקיי? כל זה אני רשמתי רק את הסוגריים הקטנים האלה פה. ועוד, IC, 60, בזווית, מינוס 36.87. פתח סוגריים. 0.4 פלוס 0.2 J פלוס 0.3 פלוס 0.15 J. סגור סוגריים. כמו שאמרנו, זה Z מ-B ל-A תג. זה Z מ-C ל-B. ועוד 50, אתם רואים? אמרתי לכם שהייתי אופטימי. בזווית, מינוס 25.84, פתח סוגריים. למה פתח סוגריים? יש לי רק קטע אחד. עניין לי פה סוגריים. למה פתח סוגריים? כי יש לי פה חיבור חיסור. 0.3 פלוס 0.15 J, סגור סוגריים, ופה בעצם סיימתי את המונה. המכנה שלי מורכב מ-0.2 0.1 J פלוס 0.2 פלוס 0.1 J, אבל אמרת את זה. נכון, אבל זו אותה הקווה. 0.4 פלוס 0.2 J פלוס 0.3 פלוס 0.15 J. אפשר להציב את כל זה במחשבון. אצלי זה נכנס במחשבון, אבל לאלה שקשה להם להציב את כל זה במחשבון, פה יוצא לנו למעלה. אפשר לעשות קודם כל את הסוגריים, ואז להגיד 0.9 פלוס 0.45J. פה בסוגריים האלה יוצא 0.7 פלוס 0.35J. ופה למטה יוצא 1.1 פלוס 0.55J. וככה בעצם מציבים את התרגיל הזה ופותרים. לי בהצבה יצאה התשובה הבאה, IAD יצא לי, איפה ID? פשוט מאוד, 100.09 מינוס 28.853J, שזה גם יצא 104.166 בזווית, מינוס 16.08 מעלות אמפר. שבעצם מה שביקשו מאיתנו פה, זאת התשובה הזו. טל, כן. עכשיו, איך שראית, כאילו איך שאני רואה את התרגיל הזה, אני אמור להבין שהזדים מצטמצמים? מי מצטמצם? אני לא ראיתי שום דבר מצטמצם. לא, הכוונה כאילו שאמור לתת... אוקיי, לא, סליחה, טעות שלי, אוקיי. האם הקטע הזה של הסעיף הזה מובן? עבודה קשה, אבל מה זה מספק את משהו? כאילו, אתם יודעים שאתם הולכים משהו הביתה. זה חבל על הזמן. התעללות. כמובן שמפה עושים את הצמתים כמו שעשינו עד עכשיו. זו אומרת.
אפשר לעשות את זה לא בדרך הארוכה ממש כמו עם כל השלבים, אבל עם השתי דרכים, כאילו שאתה שם דוגמה צומת D, אתה אומר ש... AD, אתה רוצה לבוא, אתה רוצה שאני אעשה כאילו ככה? רק את השתי שלבים, לא את כל השלבים, אם זה אפשר. אבל זה בעיה, כי באותה הקלטה הזאת שעכשיו שאנחנו שומעים אותה, ואנחנו רואים אותה, ואני מקליט אותה של השיעור הזה, אני אמרתי לך, אל תדלג על השלבים, כדי שיצא לך כמו שצריך. ועכשיו, מה אתה מבקש ממני? בוא נדלג על שלב. לא, מבחינת העברת אגפים וכל זה, כאילו, על זה דיברתי. עזוב אותך. אז מקסימום, אני אמחוק, מה קרה? אוקיי, אחלה. לא יקרה שום דבר. עשה לי תוצאה אחרת, אבל אין לי כוח להקליט את זה שוב. אוקיי. אני קודם כל... זה לי 113. כן, אבל אתה טועה שיטתי, אז מצטער. תמיד יוצא לך הקלטה ראשונה, לא כמו של כולם. שבון הדפוק שלי. יקי, יצא לך טוב? לא ניסית בכלל להציב. אני שמח על המרצה. אוי ואבוי, אז לא. רגע. אז אם חבר'ה, תראי יוצא, ככה... אם אתה מצביע הכל לא, כמו לא, שצריך, זה חבר'ה. יוצא. אני רוצה עכשיו שיקיר יקטיב לי את מה אני עושה. לא, מה? אתה יודע מה זה להציב? אתה יודע מה? אין בעיה. אני עכשיו מציב את זה, שנייה. אבל גם התשובה ארוכה. עלי יצא ככה, 100.09 וזווית מינוס 28, 5, זווית מינוס 28, לא, סליחה, 100.09 מינוס 28.852, והשני יצא 104.166 וזווית מינוס 16.080. אותו דבר. אני חושב שלא שומעים אותך, טל, שאתה לא מדבר, אני לא יודע. לא, אני פשוט לא מדבר. אני לא, אמרתי אוקיי. שאני נותן לך להכתיב, אז אני... עכשיו אתה צריך לתת לי תשובה כבר. תן לי את התשובה, הקלטתי את זה במחשבון. יצא לי כמוך. תעלה ללוח, יקיר, תרשום בלוח. אני כבר הפסקתי בימי הזוהר שלי, הפסקתי, זהו. עכשיו עושים רגיל, את הצמתים, נכון? כן, פה זה כבר הרגל.
IDC יצא 41.68 במינוס 43 מעלות? נכון. זה כתוב גם על זה, אתה יכול לראות. אוקיי, תודה. עכשיו, בנקודת C אני עושה זה ועוד C, בשביל למצוא את CB, נכון? לא, זה פחות זה ייתן לי זה. שים לב מה כתוב. כן, כן, עכשיו ראיתי. אדם. כן. טל. כן. יש לי שאלה. כן. אבל זה, אם רשמתי את הזרם IB A-Tag במקום IA-Tag B, מתייחסים לזה ממש בזה? בטח, זה אומר לך את הכיוון של הזרם. הזרם זורם מ-A-Tag ל-B, לא מ-B ל-A-Tag. אם אתה רושם A-Tag מ-B ל-A-Tag, הוא צריך אותך במינוס. אוקיי, תודה. חשוב מאוד. האות הראשונה זה ההתחלה של, זה הזנב של החץ, האות השנייה זה הראש של החץ. תודה. כמה יוצא AB? A-Tag? 69? כן. אור שומע?
אז זהו לסעיף א'. האם לכולם יצא ככה? לשם שינוי היום, כן, לי כן. יפה מאוד. אוקיי. כן, גם לי המחשבון היום ממש טוב, חבל על הזמן, אין לו טעויות בכלל. אז רק עמיחי? כרגיל. כרגיל, איך אתה ריש. איך נדליק אותך. מחר קונה חדש. יש לי שלום. אז כאן זה בעצם צריך להיות פלוס 50 ולא מינוס 50. כן. אז סעיף ב'. סעיף ב' שואלים אותנו, אומרים לנו, מה חשב את נפילת המתח המקסימלית ברשת. אוקיי? אנחנו שוב פעם, לפי החצים, אנחנו יכולים לראות שכל החצים מובילים לנקודה C, כולם מצביעים על נקודה C, לכן היא בעלת המתח הנמוך ביותר. אוקיי? עכשיו, אם היא בעלת המתח הנמוך ביותר, אני צריך לחשב מהמקור עד אליה, או מכיוון A עד C, או מכיוון A תג עד C. זה לא משנה מאחד הצדדים. אבל, אם אני מסתכל על עמוד 20, עמוד 20, לפי עמוד 20, בשביל שאני אחשב, בשביל שאני אמצא את מפל המתח עד לנקודה הזאת, אני צריך את שטח החתך. שטח החתך נתון לי? לא נתון לי. אני צריך לדעת חומר נתון לי, נתונה בלה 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 בלה, לא נתון לי איזה חומר. אוקיי? האם נתון לי x0? לא נתון לי x0, אבל מה שכן אני יכול להעריך לפי הזרמים. שנייה אחת, מה שכן נתון לי זרמים, ונתונות לי עקבות, אוקיי? עכשיו, אני יכול, אם אני הולך לפי הזרמים, אז בשביל שיהיה לי זרם, בשביל הרי אני צריך, אף אחד פה לא אמר לי שאני יכול, מה שנקרא, להזניח את דלטה UR. החלק הריאקטיבי של מפל המתח אינו זניח. אני לא ראיתי בשום מקום שאמרו שהוא זניח. לכן מבחינתי הוא לא זניח. עכשיו, מתי אני יכול לעשות I כפול RL? אני יכול לעשות I כפול RL כשה-XL זניח. אבל אני רואה שהוא לא זניח, יש לי פה 0.1. אני לא יכול לבוא ולהגיד שדלטה U שווה לי ל-I כפול ZL. לנוסחה הזאת קוראים, בעצם יש נוסחה בעמוד 17, עמוד 17, עמוד 18. עמוד 18, שנקראת נוסחת קנאפ. ונוסחת קנאפ באה ואומרת לי איך בעצם אני צריך להתייחס, איך אני צריך להתייחס גם למפל המתח האקטיבי וגם למפל המתח הריאקטיבי ביחס להכפלה של I כפול Z. אני לא בעצם מכפיל I כפול Z, אבל אני אומר שזה I כפול פתח סוגריים, RL כפול קוסינוס, הזווית של מה שעובר לי באותו הקטע, פלוס או מינוס, XL כפול סינוס הזווית. חד פאזי ותלת פאזי זה עם שורש 3 בהתחלה. אוקיי? אז תכף אני פה הסברתי למה אנחנו בכלל, זה הכיוון שאנחנו צריכים ללכת. עכשיו אני אראה את כל הפתרון ואני אכתוב את זה בצורה יותר נכונה ומלאה, ואני גם אסביר לגבי הפלוס מינוס. אוקיי?
אבל שוב פעם, הסיבה שהלכנו לעמוד 18 נוסחת כנף, זה כי נתונות לנו העקבות בכל הקטעים, ויש לי את הזרמים בכל הקטעים. אבל יותר מזה, אני לא יודע. אוקיי? יותר מזה, אני לא יודע. אני לא יודע את שטחי החתך, לא יודע את החומרים. לכן אני לא יכול לבוא ולעשות עם זה משהו אחר. אני רואה שאני שכחתי, לכן אני אוסיף עכשיו, אני צריך להוסיף פה גם את הזוויות. אז פה זה 16.08 מעלות, פה זה 43.796 מעלות, ופה זה 21.755 מעלות, ופה זה 24.704 מעלות. לא משנה שיצאנו במינוס, בנוסחת כנף אנחנו מציעים תמיד את החיובי. אוקיי. אז כמו שאמרנו, אם אנחנו מסתכלים על כיוון הזרמים ברשת שיש לנו פה, מה שקיבלנו, אנחנו רואים שכל הזרמים מובילים לנקודה C. כל הזרמים מופנים כלפי הנקודה C, לכן בנקודה זו יהיה המתח המזערי בכלל, כלומר מפל המתח כלפי נקודה זו יהיה המרבי. נחשב מכיוון A. עכשיו, מכיוון שנתונות רק עקבות, לא ידוע שטחי חתך וחומר מוליכים, לכן יש לחשב את מפל המתח לפי נוסחה כנף בעמוד 18 למטה. נוסחת כנף למטה, אם אני אתרגם אותה לקטעים, היא אומרת לי ככה. היא אומרת לי שדלטה U בקטע מסוים שווה לי לזרם שזורם באותו הקטע, שורש 3, אנחנו בתלת מופעי, שורש 3 כפול הזרם שזורם באותו קטע, כפול RL של אותו הקטע, כפול קוסינוס הזווית של אותו הקטע, פלוס מינוס, XL של אותו הקטע, כפול סינוס הזווית של אותו הקטע. אוקיי? כאשר אם האופי שלנו הוא אשראי, משתמשים בפלוס, אם האופי שלנו קיבולי, משתמשים במינוס. לאופי אשראי, לאופי קיבולי. אם אנחנו נגיד, יש לנו בעצם שתי קטעים שאני צריך לעשות, AD ו-DC. דלטה U AD יהיה שווה לי לזרם שזורם פה, שורש 3 כפול 104.166 כפול פתח סוגריים 0.2
כפול קוסינוס, הזווית שזורמת שם, 16.08 מעלות, פלוס 0.1 כפול סינוס 16.08, שזה שווה 39.67. ודלטה U DC שווה שורש 3 כפול 41.688 כפול 0.2 כפול קוסינוס 43.796 פלוס 0.1 סינוס 43.96, זה יצא 15.42 וולט. אז דלטה U מ-A ל-D, מ-A ל-C, סליחה, יהיה שווה לדלטה U מ-A ל-D, ועוד דלטה U מ-D ל-C, שזה 39.67 ועוד 15.42 שווה 55.09 וולט. וזו התשובה לסעיף ב'. עוד פעם נעבור על מה שנעשה כאן. יש לנו, אמרנו ככה, זיהינו שכל הזרמים נכנסים לנקודה C. אז אנחנו יודעים שהמתח הנמוך ביותר יהיה בנקודה C, כלומר, מפל המתח הגבוה ביותר יהיה בין המקור עד לנקודה C. אנחנו, המקור שלנו זה נקודה A, או מצד ימין או מצד שמאל, ואנחנו צריכים ללכת ולקחת רק חלק אחד מכל הרשת, ולא כל הרשת עצמה. או מ-A ל-C, או מ-A תג עד ל-C. אני בחרתי לחשב מ-A ל-C, כלומר את הקטע של AD ו-DC. אם אני הולך לעמוד 20, ומסתכל על הנוסחאות שם של חישוב מפל המתח האקטיבי והריאקטיבי, אני רואה שבשביל מפל המתח האקטיבי אני צריך את שטח החתך, שהוא לא נתון כאן, ובשביל מפל המתח הריאקטיבי אני צריך את x0, שהוא גם לא נתון כאן. סליחה, בשביל מפל המתח האקטיבי אני צריך גם את רוב, את סוג החומר, שהוא גם לא נתון כאן, אז אני לא יכול לחשב לא מפל מתח אקטיבי ולא מפל מתח ריאקטיבי. לעומת זאת, נתונות לי העקבות של כל הקטעים, לכן אני בא ואני אומר, פה אני יכול דווקא לחשב לפי נוסחת קלאפ שנמצאת בעמוד 18 למטה. שנוסחת קלאפ אומרת לי בגדול שהזרם, מפל המתח בקטע מסוים, שווה לי בתלת מופעי, ברשת תלת מופעית, לשורש 3, כפול הזרם שזורם באותו הקטע, כפול תח סוגריים. החלק האקטיבי של העקבה, כלומר RL באותו הקטע, כפול קוסינוס הזווית של הזרם שזורם באותו הקטע, או של האנרגיה שמועברת באותו הקטע. פלוס מינוס XL, כלומר החלק הריאקטיבי של העקבה בקטע הזה, כפול סינוס הזווית של הזרם שזורם באותו הקטע. עשינו את זה עבור קטע AD, שפה הצבנו את שורש 3 כפול הזרם שזורם פה, הזרם הכולל 104.166, כפול 0.2 שזה ה-RL, כפול קוסינוס 16.08 שזה הזווית שיצא לנו עם הזרם 104, ועוד 0.1 שזה ה-XL של אותו הקטע, כפול סינוס הזווית הזאת שיצא לנו עם ה-104 שזה 16.08,
כשלקחנו, למה בחרנו פה פלוס? כי האופי של הזרם הוא אשראי. אמרנו שבנוסחת קנאפ, לאופי אשראי לוקחים פלוס x, ולאופי קיבולי לוקחים מינוס x. אין פה עניינים של להפוך או לא להפוך, פלוס ל-x, פלוס לאשראי, מינוס לקיבולי. יצא לנו שב-AD מפה למטח 39.67 וולט. אז אותו הדבר עשינו לקטע DC, מפה למתח בקטע DC הוא שורש 3, כפול הזרם שיצא לנו ב-DC 41.688, כפול פתח סוגריים 0.2 שזה ה-RL של הקטע הזה, כפול קוסינוס הזווית שיצא לנו עבור הזרם 41.688, שזה 43.796, ועוד, שוב פעם, אופי אשראי, ועוד 0.1 שזה XL של הקטע הזה, כפול סינוס 43.796, שזה של הקטע הזה, הזווית של הקטע הזה, של הזרם הקטע הזה. יצא לנו פה 15.42, מפה למתח הכולל מהמקור עד לנקודה C, דלטה U AC, יהיה שווה לנו לדלטה U AD, ועוד דלטה U DC, 39.67, ועוד 15.42, סך הכל מפה למתח מהמקור ועד לנקודה C, הוא 55.09 וולט. שאלות. מה נשתנה הלילה הזה? גרם לנו להתמתח. למה אתה במתח? לא, לא במתח, להתמתח, שחרר את הגוף מהלחץ. בסדר גמור. אחלה. כמו שאנחנו רואים, זה הפתרון עד כאן להיום.